דבר כבוד ראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו. מר נתניהו, בבקשה. נשיא הפדרציה הרוסית, ידידי ולדימיר פוטין, נשיא מדינת ישראל ראובן ריבלין, שר החוץ של רוסיה סרגי לברוב, מושל מחוז סנט פטרסבורג אלכסנדר בלוב, ראש עיריית ירושלים משה לאון ורעייתו, השרים, סגני השרים, שרים ושרות, סגני שרים, חברות וחברי כנסת, נציג הווטרנים, כל הכבוד לכם, אתם שומרים על הגחלת, והגחלת הזאת לעולם לא תכבה. ולמשתתפים ולתורמים שעיצבו ונתנו לנו את האנדרטה המדהימה הזאת, אני רוצה גם לברך את הארכיטקטים והמתכננים. יש פה הרבה רגש, הרבה כישרון, יש פה הרבה נשמה. ובכן, באדמת ירושלים, עיר הנצח, אנו מציבים היום גלעד נצח לזכרם של מגיני לנינגרד ותושביה שנספו במצור האכזרי במלחמת העולם השנייה. עמוד הגבורה הזה מדבר לכל אדם. הוא מדבר בעברית, הוא מדבר ברוסית, הוא מדבר בשפה אוניברסלית. אהבת מולדת, הקרבה עילאית, כוח רצון בל יתואר, לחימה עיקשת והשגת ניצחון. אבל הניצחון על הנאצים, הניצחון הזה אינו גוזל, אינו מוחק את גודל הטרגדיה. הקורבן היה עצום. כמעט מיליון נספים בלנינגרד לבדה. ברוסיה 27 מיליון. ברוסיה וברית המועצות לשעבר 27 מיליון. ואסור לרגע אחד לטשטש את הקורבן והתרומה של ברית המועצות לשעבר על המאה ועל חייליה בצבא האדום למיגור המפלצת הנאצית והצלת העולם מטרגדיה נוראה. משקעי הכאב נותרו, הצלקות לא נעלמו, מה שאבד, אבד לנצח. אדוני ראש העיר, ירושלים, כפי שאמרת, באלפי שנות תולדותיה, ידעה מצור קשה כמה פעמים. אתה תיארת אחד מהם, שתואר על ידי הנביא ירמיהו. 500 שנים לאחר מכן, מתאר יוסף בן מתתיהו את המצור הרומאי על ירושלים. מאות אלפים, כך הוא מתאר, מאות אלפים, מתו בחרב וברעב. היו אמהות על סף מוות מרעב שעשו את הנורא מכל. קראו ותראו, ירושלים הכירה פרקי מצור נוראים, וכך גם ערים נוספות בעולם. אלא שבהיקף מניין האבדות, בהיקף הסבל, המצור על לנינגרד הוא מן הנוראים ביותר בעת המודרנית. הנאצים ביקשו להרוס את העיר עד היסוד. הם הפציצו, שרפו, הרעיבו, לא חסו על אף אדם, והסבל והיגון היו נוראים. מועקת המוות הורגשה בכל בית. שוחחנו על כך, ידידי הנשיא פוטין, על הבית שלך, על המשפחה שלך, על אביך שנלחם, ועל הוריך שאיבדו את אחיך בן השלוש, ויקטור, שלא זכית להכיר. הוא לא שרד את המצור. הכאב על אובדן אח מוכר לי היטב, הכואב של הורים על אובדם
בנם מוכר לי היטב, ובצד הקטל הבלתי פוסק במשך כמעט 900 יום, לנינגרד לימדה את העולם שיעור בנחישות ובגבורה. היא מעולם, אפילו לרגע, כפי שאמרת, אדוני הנשיא, היא מעולם לרגע לא שקלה כניעה. דרך החיים, דרך הקרח, על פני האגם הקפוא, אפשרה לחלץ בתושייה מאות אלפי תושבים, בעוד שהחיילים נרתמו למאמץ המלחמתי עד פעימת ליבם האחרונה. ובין הלוחמים הללו היו רבבות מבני עמנו. יש כאן אנשים שיכולים לספר את הסיפור, ואני הבוקר התוודעתי לסיפור נוסף ושוחחתי בטלפון עם אחת מבין הווטרנים שחיים בישראל, ראיסה סיניצינה, היא בת 95, מתגוררת בחולון, כולנו מאחלים לה בריאות טובה. ראיסה התגייסה לצבא האדום בגיל 17, היא שירתה כחובשת קרבית בתקופת המצור ובקור מקפיא עצמות, תחת אש המצוסים הנאצים. ראיסה טיפלה בגדועי כפיים. קצבת המזון היומית שלה הייתה, כמו ששמעתם, 125 גרם פרוסת לחם. כך היא פעלה יום-יום, לילה-לילה, בין רסיסים שעפו לכל עבר, בתוך שלוליות הדם. והיום כאן בישראל, צעירים וצעירות שומעים בהשתאות את סיפורה של ראיסה, את סיפורה של הווטרנים האחרים. הם מתבוננים בגאווה במדליות שהיא קיבלה ושאתם קיבלתם. אני כל הזמן, כשאני רואה את המדליות שלכם, אני מצדיע לכם. סיפורי הווטרנים מרטיטים את הלבבות. העמידה האיתנה שלכם במערכת שהתנהלה בחזית המזרחית באירופה, בלנינגרד, בסטלינגרד, בקורסק, במוסקבה, בברלין, עמידת הגבורה הזאת היא שהביאה לתבוסת המפלצת הנאצית. כל הכבוד לכם. אדוני הנשיא, לפני שנה וחצי הצטרפתי אליך, על פי הזמנתך, למצעד ה-9 במאי בכיכר האדומה במוסקבה. זה היה מעמד מרגש מאין כמוהו. הצדעתי איתך לזכרם של לוחמי הצבא האדום, בתוכם המוני יהודים, שהקריבו קורבן עצום למען עמם, למען האנושות כולה. בעוד שעה קלה, במחיצת עשרות ממנהיגי העולם, נציין ביד ושם את שחרור מחנה אושוויץ לפני 75 שנים. תמיד נזכור שחיילי הצבא האדום הם שפתחו את שערי אושוויץ לרווחה. 75 שנים חלפו מאז, והלקח טבוע בנו בעוצמה. אין שום פשרות עם משטרי קנאות שאוחזים באידיאולוגיה רצחנית. חייבים לעצור אותם בזמן. חייבים לבלום בתקיפות את הסכנה שנובעת מהם. אבל בניגוד למה שהיה בשואה, לנו, העם היהודי, יש כיום מדינה, מדינה חזקה ומתקדמת. מי שמאיים להשמיד אותנו, ייתקל בתגובה חריפה ונחרצת. אבל הסכנה מהמשטרים הרדיקליים מאיימת לא רק עלינו, היא מאיימת על העולם כולו. עלינו להתייצב יחד בחזית בינלאומית רחבה כדי להגן על ביטחוננו, להגן על קיומנו. יחד נמגר את הסכנה, ויחד נבטיח את עתידנו המשותף. מכובדיי, לפני 8 שנים נחנכה בנתניה אנדרטת הניצחון על הנאצים, שהייתה לי הזכות ליזום את הקמתה. כעת מצטרפת אליה אנדרטה נישאה זו, מגדלור שמסמל את ניצחון האור על החושך בלב בירתנו ירושלים. אני מודה מעומק ליבי לכל מי שעשו למען הקמתה. מהיום כל עובר אורח בגן הזה שמתחתנו, מהיום כל עובר אורח ירכין ראשו לידה. מהיום תקיף אותה המולת אנשים.
מהיום תשמע סביבה צהלת ילדים. וזו בדיוק הייתה שאיפתם של הנופלים בלנינגרד, ואותה אנו מגשימים. הבטחת הניצחון, הבטחת החיים. שאו ברכה. תודה רבה לכם. תודה לראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו.